יש כל הכופר דודי לי, תחמי אני גדי, הנה
מי יתן לך כאח עליון כשדי מי נמצאך בחוץ אשקך גם לא יבוזו לי אין הגך אביך אל בית אמי תלמדני אשכך מיין הרקח מעסיס רימוני עושה עולו תחת ראשי מבינו ומחפכני שבעתי אתכם בנות ירושלים מה תאירו, מה תעוררו, את הבת שתחפץ מזאת. עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך. שם נבלתך אימך, שם נבלה ילדתך. סימניך חותם על ליבך, כך חותם על זרועך, כי עזה חמבת אהבה. קשה, כשאול, קנאה, רשפיה, רשפש, שרבת יאה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ומרות, לא ישטפו, האם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אחות לנו קטנה, ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובה בה, עם חומיים. נבנה עליה טירת כסף, עם דלת הנצור עליה לוח ארץ. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנוטרים, איש יביא בפריו אלף כסף. מי שדי לפניי, האלף לך שלמה. ומתיים לנותרים את פריון היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמירי ברח דודי ומלך לצביעו לאופר הילים על הרי וסמים היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמירי ריבון כל העולמים יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו שבזכות שיר השירים אשר קראנו ולמדנו שהוא קודש קודשים בזכות פסוקיו ובזכות אבותיו ובזכות אותיותיו ובזכות נקודותיו ובזכות טעמה וצרופה ולמזל וסודותיו את הקדושים והטהורים הנוראים הצימימנו שתהה שעה זו שעת רחמים שעת הקשבה שעת הזנה וניקחה ותעננו נעתירך ותעלה שיר השירים כאילו השגנו כל הסודות הנפלאות הנורות אשר הם חתומים וסומים בו בכל תנאי ונזכה למקום שהנפשות הרוחות והנשמות נחצבות משם ומלא כל משאלות ליבנו לטובה ותהיה עם לבבנו ועם רפינו ואת מחשבותינו ועם ידינו ואת מעבדנו ותשלח ברכה, הצלחה והרווחה בכל מוס ידינו ומאפר עניינו תקימנו ומאשפודנתנו תרוממנו ותשיב שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו במדרון מעל הוואדי עץ השקדי הבורח באוויר מכוח הדסים זה הזמן לפני הקיץ שהרב הנפותח ותמיד ברוכים הנכנע
לחם. מי שעייף ימצא פה צל ומי בן. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. מי שרעב ימצא אצלנו בד של לחם. מי שעייף ימצא פה צל ומי בן. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל להישאר. זה הבית שבנינו, זה האור שנתן, וזוהי הברך. מי שבא לפה אחינו, מי שבא יחזר איתנו, ועכשיו שוב לא יסתכל. מי שרעב ימצא אצלנו בת של לחם. מי שעייף ימצא פה צל ומי בן. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. מי שרעב ימצא אצלנו בד של לחם. מי שעייף ימצא פה צל ומי בן. מי שסוכתו נופלת, חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל שלום. שבת בארץ ישראל, שבת בירושלים, שבת בקהילת ציון, שבת עם הדס הנפלאה, פיוטים שמכניסים אותנו לתוך השבת, שבת עם כל האורחות והאורחים מכל מקום שאתם, בירושלים, ישראל, מהעולם. שבת ראשונה לחודש ניסן. אני לא יודע אם זה משפט שאני אמר הרבה בבתי כנסת, אבל השבת ראשונה בחודש הרמדאן גם. ולפני שבת, חשבנו הרבה תמר ואני יחד על פסוק שאפשר, ושרנו אותו קודם. וחשבנו שזה הפסוק שנכון להיכנס איתו לשבת הזאת. תהילים קכ"ב, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. הפסוק הזה מתהילים, שמשורר אותו, משורר התהילים, אולי דוד המלך, ומבקש שהבית הזה של ירושלים יהיה בית שמבשר שלום, בית שבו אפשר לשבת יחד, בית שבעיקר יש בו, שהוא בעיקר, המילה שפתחת הוא למען, שיש בו, יש בו גם מטרה, ויש בו גם נמען, וגם מען. בעצם יש פה שיחה שלמה שמתנהלת. ולמען הדבר הזה, למען בית השם, למען האחדות, למען השותפות, לבקש טוב. ובשבת שאנחנו זקוקים לטוב הזה, כל שבת זקוקים לטוב הזה, אבל בשבת נראה שממש במיוחד. והאביב שנכנס, שמתחיל השבוע ביום ראשון, היה יום השוויון האביבי. היום שבו בעצם היום מתחיל להתארך בחזרה, ומסמל בכל המסורות, וגם במסורת הנמלו ה-20 במרץ, באופן ספציפי אצל היהודים, אבל היום הזה, ההתפחות הזאת, היא מסמלת את החזרה איזושהי תקווה, אחרי חורף קר וחשוך יותר, מתחיל לצמוח איזשהו משהו.
ביום הזה, אגב, בדיוק לפני 50 שנה, צעדו אשל ומרטין לותר קינג ב-20 במרץ, יחד. הם צעדו אחר כך את ליל הסדר בשותפות, וכמה זמן אחר כך, לא הרבה אחר כך, נרצח דוקטור מרטין לותר קינג, כהן הדת, כדי לבטא גם ביום הזה את, את המחשבה העמוקה הזאת, שאנחנו שותפים למען בית השם, למען החי וריאי. כשאנחנו עושים אירועים בדתיים, אנחנו משרים את, את השיר הזה, את המילים, את הפסוק הזה, גם בערבית וגם באנגלית, כביטוי. אני רוצה להגיד שהלמען הזה הוא לא רק למען החי וריאי שאנחנו פוגשים, עין בעין, אלא גם למען החי וריאי העתידיים, שאנחנו כנראה לא, אולי לא נזכה לפגוש, שהם הנכדים שלנו, והנינים שלנו, והבני נינים שלנו, והלאה והלאה, שהם האחים והרעים שאנחנו מבקשים טוב להם. תשומת הלב שלנו היא גם לדורות אחורה וגם לדורות קדימה. אני חושב שזה מתבקש מאוד בפסוק הזה, שדוד המלך שורר אותו, הוא בעצם מניח פסוק, שהיה כנראה באותו רגע מאוד מאוד משמעותי עבורו, אבל הוא גם מניח אותו לנו, והנה אנחנו שרים אותו אלפי שנים אחר כך, ומקווים שגם הנכדים שלנו, זה ייתן בהם תקווה, המילים האלה, הלמען הזה. ולכן גם בחרנו רגע לפני שהתחלנו קבלת שבת, הדס ואני חשבנו על השיר, העברי, והשיר הזה ששרנו של יורם תעלם, הוא אומר לי שמבטא באופן הכי עמוק את המחשבה הזאת שאנחנו עומדים סביב שולחן, ויושבים סביב שולחן, וכולם מוזמנים אליו. זה נורא נורא פסח, זה גם נורא בסיסה, חג שחגגנו השבוע בערב ראש חודש ניסן. אני חושב שהשיר הזה הוא ממש שיר במעמד פיוט, או פיוט במעמד שיר. על המילים האלה לא סוגרים את הבריח, לא עוצמים את העיניים, יש מנהג כזה, רגע לפני שמתחילים את טקס הבסיסה, שכל האנשים שעומדים סביב השולחן מסתכלים אחד לשנייה, אחד לשני בעיניים, לא מפספסים אף אחד. ויורם תרלב כותב את זה אז, בקיבוץ שהוא גדל בו, בקיבוץ יגור, מתחת למרגלות הכרמל, בעצם בבקשה ואמירה שאנחנו פותחים את השערים שלנו, באמת נפתחו השערים למעפילים שהגיעו באותו זמן, והסתתרו בבתים ולא ידעו מי שייך למי. אז זה היה רגע כזה של חסד מאוד מאוד גדול, וכמו שאמרתי קודם, שבת ראשונה של חודש הרמדאן, זה גם המהות העמוקה של חודש הרמדאן, המבורך, שבעצם זה הזמן שבו יושבים ביחד וסועדים, משפחות יושבות ביחד אחרי יום הצום, יום התענית, ורואים עיניים ושמחים אחד בשני. הדבר האחרון שנראה לי שכדאי שנחשוב עליו, נכנס איתו לתוך השבת הזאת, באמת, גם הפזמון הזה, מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שצמא ימצא פה צל ומי באר, מי שעייף ימצא פה צל ומי באר. ואני חושב על כל החברות והחברים, מנהיגות ומנהיגי אמונה ששובתים רעב כדי שאנחנו, כדי לתקן. ולא יודעת אם אני אגיד את זה בפנייך, הרבה תמר, אבל שהסיבה שאני דורש השבת זה כי אנחנו מבקשים לתת לרבה תמר הזדמנות לנוח מתוך שיטת הרעב הזאת, אז בבקשה ששבת תהיה הזמן לטעינה ולמנוחה ולכן לאכול ולסבוע כדי לאגור כוחות. ואני רוצה ממש לכוון את הרגעים האלה לשבת שיש בה באמת המון המון כוח להיכנס איתו לתוך החודש הזה, שהוא חודש שיהיה בו פסח, ויהיה בו שביעי של פסח שהוא חג שנחגג לכבוד קריעת ים סוף, ויהיה בו מימונה, ויהיה בו יום הזיכרון לשואה. והחודש הזה, שבמקביל אליו זה חודש הרמדאן, חודש שיכול להתהפך בו דברים לטובה, כמו שזכה עם ישראל לאורך כל השנים. זכה העולם כולו, כמו שאמר הרב קוק, שפסח יזכר לעד כאבים של העולם כולו. אז ניקח ממש כמה דקות, כמה רגעים, כדי להיכנס למחשבה הזו לתוך השבת הראשונה של החודש. להניח את הרגליים על האדמה, אדמת הארץ הקדושה לכולנו, מבקשת להצמיח מחדש את הפרחים ואת העצים. אדמה שלפני רגע נראה שהיא חרבה מהחורף הקשה, אבל עוד רגע אנחנו ממש נזכה לראות את כל הצמיחה מתוכה. והיא תזכיר לנו שאפשר. ככה גם השבת הזאת תזכיר לנו אחרי שבוע, שאולי לכל אחד מאיתנו היה כל אחד שבוע אחר, שבוע אולי קצת קשה, שבוע אולי קצת מאתגר, אולי מעייף, אולי גם שמח, אבל השבת מאפסת את זה ונותנת לנו הזדמנות להעמיק באיזושהי נחת גדולה מאוד שנותנת לנו כוחות לשבוע הבא אחריו. אז ממש כמה רגעים שקטים, לנסות להקשיב לרחשים הקטנים שיש בנו ובחדר,
בירושלים ובעולם. ומיד אחריהם, בעמוד 19, אנחנו נשיר ביחד, נפייט ביחד, ידיד נפש. Yeah.
בחצות אלוהינו יפריחו, עוד ידעו מצבא,
ורעננים יהיו, לימים ישר אדוני, צורי ולא אף לחכות. אדוני מעלה, ומודש, אש אדוני לא תכנת, אף כי כל תבל מתאימות, עוד משרפה מאז, מעולם אתה, נעשו נערות אדוני. עשו נערות כולם, עשו נערות תוך ים, מקולות מים רבים, אדירים משברי הים, דיר במרום אדוני, ותחננו מאוד, ותחל המקודש אדוני לאורך ימים. קדיש לאבינים ולאבינים. נעלם כל מריחתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דם ירם באדם, הוא אומר. אמן. יהיה של אמן הבא, נשמעיה, תחיים ותחילים, עלינו ולכל ישראל, הוא אומר. אמן. עושה שלום ברוך הוא, ברוך הוא, ועושה שלום. עלינו ולכל ישראל, כל יושבי תחילים. אמן. תודה שלום. באמת ברוח הפסוק שהתחלנו בו, למען החי וראי הדברן השלום בך, אז רק הודעות לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, גם הודעות על השבתות הקרובות וגם הודעות בכלל על הזמן שאנחנו נמצאים בו, ועוד רגע ממש נזכים שתדרוש לנו הרבה מפני השק דיאל, מיד אחרי שנודיע את ההודעות השונות. אז ננסה ללכת לפי הסדר ואז גם כמה תוספות. אז קודם כל, השבת, אנחנו מסיימים בעצם, השבת הזאת, שבת פרשת ויקרא, מסיימת את שבוע המודעות לשכול אזרחי שהובילה חברתנו אורית רז. במסגרתו היו המון מפגשים וזומים ופיזיים וגם בזום וגם אירוע של הקהילה ביום רביעי. והאירוע הזה ייחתם במוצאי שבת, בעזרת השם, בזום קצר, שתובילה רבה תמר לצד הרבה הדס רון זריז. וגם אני אשיר שם שני, שלושה שירים כדי באמת לסגור את השבוע הזה. את המחשבות האלה שנתנו להם מקום בתוכנו, באמת על האנשים הקרובים אלינו, לאנשים שקרובים אלינו שהלכו לעולמם בתאונות דרכים או במחלות, וראוי שנזכור אותם גם בדרכים פורמליות ונכבד את זכרם, ובעיקר נמצא את המקום בתוכנו לנחמה ולהחזיק את הכאב הגדול על לכתם של האנשים הקרובים אלינו. אז זה יהיה במוצאי שבת בשעה 8 בזום, ואנחנו נשלח את הלינק בקבוצת הוואטסאפ של הקהילה. במהלך השבוע הבא תתקיים המסורת השנתית של ארגון קונה ירושלים, יחד עם קהילת ציון וקהילות אחרות, למסור במקום למכור. ובעצם המסורת הזאת היא להעביר את החמץ שלנו, שברשותנו, שהוא חמץ סגור, שלא השתמשנו בו, במקום לשרוף אותו או למכור אותו לנוכרים, בעצם לתת אותו לאנשים שזקוקים לו. אז יהיו נקודות איסוף, הנקודת איסוף שלנו, של קהילת ציון, היא בבית בן יהודה, מיום ראשון ועד יום ראשון הבא שאחריו. ומי שאחראית על העמדה הזאת זאת חגית ברטוב, היא לא תהיה תמיד, אבל אפשר לגשת לשם ולהניח, הם יודעים שזה אמור להיות. ועמותת קונה תחלק את המזון הזה, את המצרכים האלה לאנשים שזקוקים לזה, במזרח העיר, במערב העיר, לכל מי שזקוק וזקוקה בעיר הזאת, לאוכל. במיוחד בחודש הזה, בחודש הרמדאן, שבו זה זמן מסוגל מיוחד לצדקה. גם ביום ראשון הקרוב אנחנו מתחילים לארוז כאן את המשכן שלנו בגאולים, אז חברות וחברים שרוצים להתנדב מוזמנים להגיע לכאן במהלך היום, אנחנו גם על זה נשלח פרטים בקבוצת הוואטסאפ, ולארוז את הזיכרונות שלנו וגם את הדברים האמיתיים שלנו, את החפצים שלנו מהמחסן למטה במקומות אחרים. זה ייקח לנו קצת זמן ויהיה לנו עזרה, אבל יהיה לנו עזרה מקצועית גם, ואנחנו גם נשמח לשותפות שלכם, חברות וחברי קהילה, ואנחנו נתחיל להתכונן ולארגן מחדש את המשכן החדש שלנו ביום ראשון שאחריו, בשני לרביעי, בעצם אחרי השבת האחרונה שנעשה כאן בבית הכנסת. זאת לא השבת האחרונה, השבת הבאה היא השבת האחרונה. ואחריה ביום ראשון אנחנו כבר ממש מתחילים לפרוק את הציוד בבית הכנסת החדש, שלעבור עליו בעזרת השם ברחוב עמק רפאים 22, בבית חינוך. אז בהזדמנות זאת נגיד שבאמת מחר אין תפילת שחרית, אבל בשבת הבאה, בשבת האחרונה שלנו כאן,
תהיה תפילת ערבית ושחרית חגיגית, שבת קלות, לכבודן של הקלות אדירה ועילה, וכולם מוזמנים ומוזמנות. אני רוצה גם להזמין יחד עם אילנה ושותפים נוצרים ואחרים שעושים מנהג יפהפה לעמוד, וגם אני, אם אני אותו, אני כן טוב, שעומדים ועומדות בשער החדש ומחלקים תמרים ומים לאנשים שחוזרים מעמל יומם וצמו את צום הרמדאן. אז אנחנו מזמינים, זה יקרה ביום שני וביום ביום שני הקרוב וביום חמישי שאחר כך 14 לרביעי, אז גם ב-20 לרביעי, קשה לזכור את כל התאריכים, לכן זה יהיה במידעון. אבל זאת תוזמה באמת משמעותית מאוד שמראה על האפשרות שלנו לחיות כאן יחד בעיר הזאת. וגם בהמשך לזה וכחלק מזה, אז ב-29 לחודש, זה בעצם ביום רביעי הקרוב, אנחנו מקיימים את, מתחילים בעצם מסורת חדשה, ישנה, ביחד עם מכון שלום ארטמן, לקיים סעודת איפטר, אל איפטר, יחד עם השותפים הנוצרים והמוסלמים, גם מהעיר וגם במקומות אחרים, יובילו את זה השייח דוקטור חאלד אבו ראס וחברים נוספים, וחברות וחברי קהילה מוזמנים להירשם. זה הרשמה מראש, כי המספר הוא מוגבל, כי זה ממש סעודה, לפי המסורת של סעודת האיפטר, והיא המוזיקה לפני ואחרי, וגם מעגל לשיחה, להיכרות עם המנהג המיוחד הזה של סעודת איפטר. אז מי שרוצה ורוצה להצטרף, בבקשה להירשם במידעון ולהודיע לנו, כדי שנוכל להיערך לזה בהתאם. אני גם רוצה להזכיר לנו שאנחנו לא מקיימים תפילות בפסח. פסח זה זמן למנוחה בקהילת ציון. הצוות נח, וגם בקהילה, אנשים נוסעים ברחבי הארץ והולכים ומתארחים בליל הסדר, אז בכל מהלך החג, מחג ראשון ועד אחרי חג שני, אנחנו לא מקיימים תפילות. אז בעצם זה אומר שאחרי פסח אנחנו ניפגש בשמחה גדולה במשכן החדש, בבית חינוך, ברחוב עמק יפה 22. בעצם התאריך הוא ערב שבת, 14 לרביעי, ערב שבת... אני חושב שזה יהיה מצורע, אני בטוח. ואנחנו נחגוג את הכניסה למשכן החדש, גם הדס, גם יאללה, וגם אני, וגם נגנים, וגם חגיגה גדולה, נביאו את ספרי התורה מהחצר, מהרחוב לתוך החצר ואז לתוך המשכן, וכולם מוזמנות ומוזמנים. אני רוצה לסיים, לפני שאני מסיים גם להגיד ברוכים הבאים וברוכות הבאות לכל מי שהגיעו לעשות איתנו שבת, להכיר אותנו ושאנחנו נזכה להכיר אתכם. בתוך זה ברוכה הבאה גם לרבנו הרב קושניר מלוס אנג'לס שנמצא איתנו כאן השבת, וזה כבוד גדול בשבילנו. ואני רוצה להגיד רגע ברכה מיוחדת שהיא מתאפשרת רק בזכות זה שאני דורש השבת, וזה ברכה למורתנו רבתנו הרבה תמר לזכייתה בפרס פלג השבוע מטעם האוניברסיטה העברית על קידום ההבנה ההדדית וסובלנות בעולם היהודי. חלקנו שהיינו במקום, חלקנו שראינו את זה ביוטיוב כמוני, התרגשנו מאוד לראות את הענקת הפרס הזאת וגם את הנאום המרגש מאוד שנסעת, ואפשר למצוא את הנאום הזה במודי החזק של ציון ובמידעון, ואני ממש מפציר בכם לשמוע את המילים האלה שנותנות תקווה וכוח בימים האלה הבטוחים, על הצורך שלנו בהבנה ובסמלנות, והרבת אמר פורטת את זה באופן מאוד מאוד ייחודי ומרגש. ובהמשך לזה באמת גם לחזק את הרבת אמר ואת החברים ששבתים משבתות רעב, ינון אחימן ועמיאל והרב אבידן וגם הרבה תמר ועוד חברים וחברות שיושבים כבר שבוע שותים רעב במעל מול הכנסת, ולחזק אתכם, לחזק את רוחכם ולהודות לכם על זה שאתם עושים את זה בשמנו, בשם כל עם ישראל, ובעזרת השם שהתפילה יחד עם צדקה ותשובה שידוע שמקורים גזרות יביאו להזדמנות לחיבור בעם שאנחנו לא זוכים לו עכשיו, אבל כמו שאמרנו קודם, חודש ניסן הוא חודש שמסוגל גם לניסים וגם הוא באמת חודש שבו אנחנו ממש רואים בעיניים שלנו איך אחרי חורף קשה הכל צומח מחדש. אז שהתפילה הזאת והצום הזה, יחד עם הצום שלכם למוסלמים ויחד עם תפילות של כולם, של כל השותפים, יעלו לרצון, בעזרת השם. שבת שלום, ומזמין את... יש לנו כבוד ממש לארח את רבנית לאה שקדיאל במסגרת שבת דורשות טוב של ארגון קולך. זו מתנה גדולה עבורנו, תודה. אז שבת שלום, אני מאוד נרגשת. אני הרבה תמר שאת הקמת את הקהילה, אז זה פעם ראשונה שאני פה. על הפעילות הבין דתית אני ידעתי, אבל הסיפור של המזרחי אשכנזי, חבר'ה, אני משפחת, אני מתמוגגת, זה לא ייאמן. פשוט נפלא, זה נהדר. אז האמת שבמסגרת שבת דורשות טוב, אז מחר בקהילת שירה חדשה אני אתן ממש שיעור שנוגע לסיפור של המזרחי אשכנזי ועל אילנות בעיר, איזו חקירה שאני, בעקבות זה שאני כבר גרה איזה 45 שנים בירוחם, אז התוודעתי
המורכבות שיש בתחום הזה, ש... אז אני גם רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני פה בזכות הבת שלי, מפני שהבן זוגי היקר התאשפז ביום רביעי, מבולבל בסורוקה, והיום בבוקר, ברוך השם, כבר מדבר בסדר, האינפוזיה עם האנטיביוטיקה עוזר. הבת שלי אמרה מראש, הילדים הסתדרו כבר בתורנויות, היא אמרה שהיא תהיה שם בשבת, שאני לא צריכה להיות בשבת. ואז, אחרי שהיא אמרה את זה, אז שאלתי אותה אם זה... מה היא חושבת על זה שאני אהיה פה? אז היא אמרה לי, את לא צריכה לעצור את החיים שלך, אבא לא בריא, ככה זה. אנחנו פה, אז ברוך השם, הוא מרגיש יותר טוב. אז כן, בהחלט, והוא ביום ראשון יוצא השם משתחרר, אבל רק רציתי להגיד את זה. עכשיו תראו, אני אדבר ממש, יש לי רעיון אחד להגיד לכם, ואני אשתדל לעשות את זה מאוד קצר, בסדר? הרעיון הוא, אני התעסקתי בו כבר די הרבה שנים, בעניין הזה שזה שאנחנו צריכים לבטל דברים רעים בעולם, להיאבק נגד הרע, זה, איך להגיד, פשיטה. ואנחנו יודעים, זה שבן אדם שהוא, אנחנו תמיד בודקים את עצמנו אם חטאנו, ואומרים לנו, בסדר, חטאתם, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה ולעשות תשובה. זאת אומרת, ההתמודדות עם הרע, אנחנו יודעים מה זה חטא ומה זה תשובה, ומה זה מאבק נגד הרע. מה שאנחנו פחות שמים לב אליו, וזה הנקודה שיש גם כן פעמים שאנחנו מתבקשים להפסיק לעשות משהו טוב. זה דבר פרדוקסלי. עכשיו, אני התחלתי להתעסק בזה סביב הנושא של שמיטה עוד לפני, לא יודעת מה, 20 שנה, שמה אנחנו עושים בעצם בשמיטה? אנחנו מפסיקים לעשות משהו טוב, שזה עבודת האדמה שהיא טובה מאוד. מה זאת אומרת? לא לתוהו ברעה, לשבת בצרה. אז אנחנו מפסיקים, אנחנו אומרים לנו אחת לשבע שנים, תפסיקו לעשות משהו טוב. וואלה, זה שונה לחלוטין ממצוות התשובה. ואז זה כמובן מתחבר שבת שבתון לארץ, זה מתחבר למושג של שבת. מה אנחנו עושים בשבת? הרי ששת ימים אנחנו עובדים, וזה בסדר, זה טוב מאוד, מוכרחים לקיים את העולם ולפתח את העולם וכולי, נכון? אז מה שאנחנו מפסיקים לעשות בשבת זה לא משהו רע. אנחנו, למרות שזה טוב מאוד, מה שאנחנו עושים שישה ימים, אתם יודעים, בימי הבריאה, והיה אלוקים אשר עשה, והנה טוב, והנה טוב מאוד, כן? ככה. מצוין, הכל טוב ויפה, אז למה להפסיק? אז כנראה שיש איזשהו רעיון של הפסקה שהוא חשוב, ומה שהיום אני רוצה להוסיף זה שרק באמת לא כל כך, אולי בשנה שעברה אני פתאום קלטתי שהמושג של שביתה מופיע עוד פעם, כמו שביתת שבת ושביתה של שמיטה, מופיע גם בקשר לפסח. מאוד מעניין, אני לא שמתי, אני מודה, לא שמתי לב לזה. קודם תמיד אנחנו קוראים כל שבת פרשת השבוע מחדש, ואין שנה שלא מתחדש משהו, אין דבר כזה הרי. נכון? זאת אומרת, זה מדהים. כאילו, איך לא ראיתי את זה קודם? עובדה, לא ראיתי את זה קודם, שכתוב בשמות י"ב, יש פתאום איזשהו פסוק, שבעת ימים מצות תאכלו, אוקיי, זה צפוי, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. צריך להשבית את השאור. אז כיוון שאני כבר הייתי במוד הזה של לחשוב על השבתה בתור הפסקה של משהו טוב, אז התחלתי גם לחשוב על זה, וזה עוד פעם בזכות הבת שלי הקצת הרוחניקית הזאת, לחם מחמצת, אתם מכירים את זה? אתם גם מהלחם מחמצת? לא יודעת, אני בדור שלי לא עשינו לחם מחמצת. בדור של הבת שלי חבל על הזמן, אוקיי? אז הסיפור הזה של לחם מחמצת, כלומר לחם שאור, עכשיו מה עושים איתו שמגיע פסח? זאת אומרת, זה פתאום הבנתי, שהסיפור של השאור, ויש אומרים שזה בעצם המצאה של המצרים הקדמונים, העם החקלאי המאוד, הייתה שם חקלאות מאוד מפותחת, סביב הנילוס, העם החקלאי הזה, הם גילו שאפשר להשביח את הנושא של, בסדר, יש כל מיני דברים שכל מיני מיני דגן, שבהם אפשר לעשות לחם, יופי, אבל לחם הוא מצא. פיתה עיראקית, אתם מבינים? זה הלחם. פתאום הם גילו שאפשר להשביח את הלחם הזה על ידי הקונץ הזה שנקרא שאור. ואז הלחם נהיה, אני לא יודעת מה, זה נחשב להתקדמות חקלאית וטכנולוגית, יוצא מן הכלל. עכשיו באים ואומרים לנו בפרק הזה, לקראת יציאת מצרים אנחנו משביטים כל מיני דברים. אנחנו משביטים קודם כל את הלוח השמשי של המצרים, ואומרים לנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, פתאום חודש, לפי ההתחדשות של הלבנה, חודש, כן, חדש. אז אתם תעברו עכשיו, אתם עם ישראל, אתם תעברו מהלוח המצרי שאתם רגילים לאף שהוא לוח לפי השמש, ואתם תעברו ללוח השנה הירחי.
אחר כך אומרים לנו גם משהו מאוד מוזר, צריך לשחוט, לוקחים כבש וצריך לשחוט אותו. אנחנו יודעים שזה תועבת מצרים. אז פתאום אנחנו, העם החקלאי הצמחוני הזה, כן, ואלה, אנחנו בני ישראל שאנחנו חיים שם בספר, כן, שם בארץ גושן, ואנחנו בעצם רועי צאן, כי אנחנו ככה באנו מכנען, עם צאן. אז וגם בכנען אנחנו היינו הרועי צאן האלה, כן? אז אנחנו רועי הצאן, פתאום אומרים לנו שחוט כבש ולסמן את הבתים בדם. וואלה, אז אנחנו כאילו יוצאים מהמצריות, והדבר השלישי שאנחנו יוצאים מהמצריות זה הסיפור של השבטת השאור. עכשיו הנקודה שהיא נראית לי מאוד חשובה לסיכום, ואני אגיד את זה, יש פה איזה מין שני לקחים שהם נראים לי מאוד מאוד חשובים. לקח אחד זה שאנחנו כנראה באופן מחזורי, אנחנו אמורים לבדוק את עצמנו ולהשבית גם דברים שנראים לנו מצוינים. באמת, באמת. זאת אומרת, יש דברים שזה לא רע. אבל נגיד בדמוקרטיה, אנחנו צריך להחליף את השלטון, אני יודעת מה, להיבחר מחדש או מה, או צריך להגביל את כהונתו של, אתם יודעים, יש כל מיני כאלה מדברים. זה לא בהכרח מפני שהוא תפקד רע. אם הוא תפקד רע, בסדר, הבנו. הבן אדם היה מנהיג מושחת, אוקיי, זה עניין אחד. תארו לעצמכם שהבן אדם מנהיג מצוין. אז יש פה איזשהו עיקרון שאומר לנו, תשמעו, כמו שצריך לרענן את האדמה ואי אפשר לזרוע כל הזמן אותו דבר, ככה זה שאתם תעשו כל הזמן אותו דבר זה בעיה, צריך להשבית. צריך להשבית כדי לחדש משהו אחר. זה דבר שהוא בעיניי מאוד מעניין, ואני חושבת שפסח הוא דוגמה כזאת, וזה שאתם בתור קהילה עוברים דירה בדיוק בזמן הזה, זה פשוט, אוקיי, תתחדשו. נכון? מה זה? לא כל שנה. בסדר, אוקיי, אז בשנה יש לכם הזדמנות לעשות איזה משהו כזה, מי יודע מה? נהדר, אז תחשבו מה תעשו בשנה הבאה. אוקיי, אז זה אחד. הדבר השני שאני רוצה להגיד, ובזה אני באמת אסיים, זה שכאשר אנחנו משביטים משהו ואנחנו מתחילים משהו אחר, כאשר אני משביטה את מצרים ואני מתחילה משהו אחר, האמת היא שזה לא נכון שאני לגמרי לחלוטין זורקת את מצרים. גם התורה אומרת לנו שאסור לתעב מצרי, כן, ורוצים לזכור שגרים היינו במצרים, אבל אני... זה לא נכון שאין יסודות של הלוח השמשי בלוח השנה שלנו. בהחלט יש. יש מקומות בתורה שמדובר על שמור את חודש האביב. אנחנו מחויבים לדאוג לזה שהפסח יהיה תמיד באביב, בזמן שהחיטה היא אביב, כן? ויש יסודות של הלוח השמשי בתוך הלוח הירחי שלנו. וזה לא נכון שאנחנו לגמרי עוזבים את האכילה של הירקות ברגע שפתאום אומרים לנו שצריך לשחוט את קורבן הפסח. וזה גם לא נכון שאנחנו עוזבים את המחמצת ואת השאור, אנחנו, זה חלק מהחיים שלנו, אנחנו חוזרים לזה. זאת אומרת, היכולת הזאת שאתם פה, לדעתי בקהילה הזאת, אתם מדגימים את זה נפלא. ואתה, רב מריה, אתה דיברת על זה, כן? על אנחנו יכולים להגיד רמדאן כרים. מדהים. אני שומעת את זה עכשיו, בבית החולים בכלל, כולם אומרים, כל החולים אומרים לכל הצוות הערבי, כל הזמן, זה כבר מיום חמישי, כל הזמן אנשים מתאמצים להראות לאנשים אחרים, אנחנו יודעים שאתם נכנסתם לרמדאן. והיכולת הזאת שלנו להגיד שהייחוד שלנו הוא חשוב ביותר, מאוד, כי בנו בחרתם מכל המיוחד וכן הלאה. מצד שני, זה לא אומר שאנחנו זורקים לפח את הצד השני, אלא אנחנו מפתחים איזושהי צורת התייחסות של היהדות שלנו, הזהות שלנו היא כזאת, שזוכרת גם את היסודות האחרים, זוכרת גם את העמים האחרים, יודעת איך לעשות את העבודה הבין-דתית, יודעת איך לחשוב על המורכבויות האלה, גם בתוך הקהילה שלנו, וזה דבר שגם אותו אני לומדת מהתשביט וכל שאור שיש לנו פה לקראת ה... פסח, אז שבת שלום שיהיה לכם, ושוב, פשוט מרגש אותי להיות אורחת כאן. אחד אדוני אחד,
ברוך אדוני הבורך לעולם ועד. מעביר יום ומביא לילה, מוטיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. תורה ומצוות חוקים ומשפטים כולם ראויים בארץ. אמן אדוני למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אוויר בניו בין גזרי ים סוף, את רולתם הצונים בתאומות עיוור, ראו בנות וראו בנים, הגיבו אותו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל, נחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מלכותך ראו בניך ראו בוקי הים לפני משה זה לי ענו ואמרו ונאמר כבד אדוני את יעקב וגיע לו מיד חזק ממנו ברוך את אדוני גל ישראל השיבנו אבינו לשלום לעם גילנו בנינו לחיים טובים Amen.
מה דברי החירות והמליך מלכות בחייך ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם אחד אלוהים היום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו ויבוש השבת מכל מלאכתו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, ואלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. אל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, כל השמיים והארץ. מגן אמור, מגן אמור, מחייב אמיתי ומאמרו, האל הקדוש של כמהו. המניח יעבור, ביום שחר קודשו, כי מה רצה להניח להם, לזמן המנהגות, בלעד הפחר, אלוהי
שמם ומתבותיך, שם חלקנו בתורתך. סבנו מטובך, סבך נפשנו בישועתך. ותאר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה ורצון שבת קודשך. ונוכבה כל ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני, שמקדש השבת. אמן. ותודה למתקדש שם הרבה. אמן. ועד יברך חירותי ואמליך מלכותי, וחי חול ובמכון, וחי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרי ואימרו. אמן. ידש מאוד מאוד מברך ותרומה בהתנשא, בהתהדר, בהתעלה, בהתעלה, שמי ליקוד שעברכו. גאה בה מכל ברכתה ושירתה, ושבחתה ונחמתה, ואמירן בעלמה, ואימרו. אמן. התקבץ לאותון באותון, דרכו בית ישראל, קדם עבורון, ובשמיה, ואימרו. אמן. יש נמה רבה משמיים, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואימרו. אמן. הוא עושה שלום עם רומא, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ואימרו. אמן. עלינו לשבח לדורות. תן גדולה יוצרת ראשית שלא עשנו כיווי החצות ולא עשנו יש בכל חבר שלו אנחנו משתרבים ומודים בפני הלך מוזי המתים הקדוש ברוך ברוך
הכל, אל ישנו שסרי עיקרים, הם הם יסודתם ותורתו, תורת משה מת, ותלו אותו, ברוך הדעת שם.